Autiomaa vetää muitakin ihmisiä puoleensa kuin munkkeja, jotka haluavat elää kaukana asutuskeskuksista. Mordechai Lieberman oli maallistunut juutalainen, joka uskonnolliseksi käännyttyään päätti jättää kaupunkielämän ja asuu nykyään teltassa. הייתי איש מחשבים במשך קרוב לעשור, עבדתי במחשבים, כולל לימודים, כולל הכל. ואז התגלתה אצלי איזושהי בעיה בעיניים של כפל ראייה. זאת אומרת שאני לא יכול למקד את העיניים למשך הרבה זמן, לטווח קרוב, לקריאה ולעבוד מול מחשב. ואז בעצם נסעתי להודו, התגרשתי, מכרתי את הדירה, נסעתי להודו, ובהודו נפתחו לי העיניים. היה שם איזה מקרה מאוד מעניין. בלה, בצפון הודו, זה על הרי ההימאליה, שהדרך שם המפחידה וקשה מאוד, זה מגיעים לגובה של נדמה לי 5,000 מטר, גם קשה לנשום וגם הדרך היא מפחידה עם תאומות של 2 קילומטר. הגענו ללה, ואז היה טקס חשיפת תמונה של בודה שמתקיים פעם ב-12 שנה. חושפים את הפסל את התמונה של בודה. בדרך, אוטובוס לפניי, קודם כל הדרך לשם הייתה הכי טובה שראיתי בהודו. דרך ישרה, דו-מסלולית, ולידה נהר שקט, וזה. דווקא שם נפל אוטובוס שלפניי. כולם טבעו שם, חוץ מ3 ישראליות. ומה שהם אמרו אחר כך, זה שמשהו הוציא אותנו מהמים. מבחינתי זו הייתה נקודה לפתוח את העיניים. כי עד אז הייתי אתאיסט לחלוטין, ולא יכולתי לקבל מציאות של אלוהים או משהו מלמעלה. אבל בסיפור הזה בעצם יכולתי לפתוח את העיניים ולראות שהדברים קורים עם קשר ביניהם. Intian matkalta palattuaan Mordechai päätti muuttaa elämäntapaansa ja etsi paikkaa, jossa voisi elää yksinkertaisesti maata viljellen. זה היה ראש חודש, יום שישי, קמתי מאוד מוקדם בבוקר, טבלתי שם במקווה ככה במים קפואים. הלכתי לכותל להתפלל, תפילת נץ. הלכתי פה למעיין, אם הייתם פה בעין פואר. זה אחד המעיינות היפים בעיניי. טבלתי פה והלכתי לפה להר ממול, והתחלתי לקרוא פרקי תהילים. תוך כדי הפרקי תהילים אני מבקש בעצם למצוא את עצמי, למצוא את המקום שלי. כי במשך השנה, כל הזמן אני נוסע לכביש הזה הלוך חזור, ומחפש את המקום שלי. אז ככה, תוך כדי הקריאת פרקי תהילים, אני ככה מבקש למצוא את המקום שלי. כשאני מגיע לפה, אחרי כמה חודשים, עוד לפני שממש האוהל הוקם וזה, נאלצתי לרדת, כי הכלב שלי רב עם הכלב של השכנים. אני קם בבוקר, אז ריחם מעל ההר שם, ואז אני נזכר שאני משם ביקשתי למצוא את המקום שלי. ואם אתה עומד שם, ואתה מסתכל לכיוון הכותל, פה זה קו ישר לכיוון הכותל. זאת אומרת, זה היה מול העיניים שלי, המקום שלי. הבקשה, מה שביקשתי, אז זה היה מאוד, מאוד חזק הקטע הזה. Kallioon hakattuun luolaan Mordechai yhdisti kankaasta ja verkoista tehdyn teltan. לקח לי הרבה זמן משום מה, לקח לי חצי שנה, לא יודע למה, מט"ו בשבט עד ט"ו באב, וט"ו בשבט עשיתי פה נטיעות, שזה היה לפני זה, קצת הכנסתי את הטרקטור, בט"ו באב עשיתי חנוכת בית, לא יודע למה לוקח חצי שנה לבנות בית, לבנות אוהל, אבל זה מה שזה היה. זה מעולה, זה מוגן מהרוח פה, למרות שלמעלה יש נוף, רואים את ים המלח ואת כל נוף מאוד יפה. מפה גם רואים את ירושלים, כשאני מתפלל, אז אני משתדל לעלות לפה
לראות את ירושלים, אבל פה יש פחות נוף, אבל יותר אדמה. ואני יכול להגיד לך שלחרוש פה את האדמה, זה חוויה חזקה מאוד, וזה הרבה יותר כיף מאשר לעבוד במחשבי, למרות השכר הגבוה מאוד, שמבחינתי זה כמו אזיקים מזהב, לעבוד במחשבים. אתה קלו, אבל אתה מקבל הרבה כסף. זאת אומרת, אתה קלו, ויש לך איזה כאילו אפשרות, בסדר, מדי פעם לצאת לטייל, אבל אתה קלו. ופה בעצם פה אני בעצם ממלא את הייעוד שלי, את המקום שלי. זה לא להיות לבד, זה לא להתבודד. באים אליי חברים, חבר'ה מהמילואים היו כאן ונהנו, והיה סבבה, אבל זה להיות במקום שלי. זה להיות במקום שאני צריך להיות בו. אז אבא שלי שכאילו היה איש אידיאליסט מתיישב גדול וזה, בא אליי פה לבקר אותי ואומר לי, נו, מה היה אחריו בעין כרם? באמת בעין כרם היה בית מאוד יפה ומאוד זה, אבל לא, הם אוהבים את זה שאני פה, גם אבא שלי, זה היה סתם יציאה. הם מעריכים את זה, והם עוד לא ראו את כל החריש, אבל כשהם הראו את החיטה בעזרת השם פה צומחת, אני חושב שזה ייתן להם הרבה נחת.